חדשות ספורט, יום רביעי 26 ביולי, היום במוקדמות ליגת אלופות, סיבוב שלישי, הפועל באר שבע מול לודגוריץ'. שידור ספורט 1. בסיבוב הקודם הפועל באר שבע עברה את הקבוצה ההונגרית אונבד בודפש. במשחק בבאר שבע ניצחה הפועל באר שבע 2-1 משערים של ויטור ואיימבנדר. במשחק הגומלין ניצחה בחוץ הפועל באר שבע 3-2 משער של הוגו וצמד שערים של וקמה. נאחל להפועל באר שבע הצלחה היום במשחקה בסיבוב השלישי של מוקדמות ליגת האלופות בבאר שבע שעה 8 בערב. גומלין לאחר שבוע בבולגריה. אתמול במשחקי ההכנה ניצחה ביתר ירושלים 3-2 את הפועל אשקלון ומכבי חיפה ניצחה 3-0 את הפועל ראשון לציון. מחר ייכנסו הקבוצות הישראליות לסיבוב השלישי של מוקדמות הליגה האירופית, מכבי תל אביב ובני יהודה. עד כאן חדשות ספורט.